טוב, אנחנו עוברים לאזור, מבאר שבע אנחנו עוברים לעיראק והדוברת השנייה היא דוקטור נוגה אפרתי, מרצה בכירה במחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות באוניברסיטה הפתוחה. המחקרים שלה מתמקדים גם בנשים ומגדר בעולם הערבי ובהיסטוריה חברתית ופוליטית של עיראק המודרנית. היא מחברת את הספר Women in Iraq, Past Meets present, ב-Economy פרס, Press, נראה אור בשנת 2012. ועורכת הספרים נשים ומגדר במזרח התיכון במאה העשרים עם פרופסור רות רודד. אה, בבקשה. תודה רבה. היה לי הכבוד לתרום מאמר לקרח, לקרח המסכם של הקורס המזרח התיכון בין מלחמות העולם בעריכתו של פרופסור חגי ארליך שהתפרסם לראשונה. ואני... שומעים? יש בעיה? לא. אוקיי, שומעים. אוקיי. ואני מצטרפת לברכות על תרגומו של הקורס לשפה הערבית, השפה שאת צעדיי הראשונים בה עשיתי כאן, בגבעת חביבה, אצל המורים כמאל ריאן וציפי קימלדורף, יורם מירון. אני אדבר היום על תנועות הנשים בין מלחמות עולם, ודבריי התבססו על הקרח המסכם ביחידה האחרונה. בתקופה שבין ה... מלחמת העולם הראשונה והתמוטטות האימפריה העות'מאנית המאבק לעצמאות לאומית והמאמץ לבניית מדינות לאום שיחקו תפקיד חשוב בעיצוב קורותיהן של תנועות הנשים. המאבק להשגת עצמאות מהשליטה הישירה או עקיפה של המעצמות המערב פתח בפני נשים כר חדש לפעילות לגיטימית המאבק אפשר להם לפרוץ את המסגרות הישנות, לפעול יחד עם הגברים למען מטרה משותפת ולהפגין ולהגב... את כישור... כישוריהן ויכולותיהן מחוץ לבית. במסגרת הדיון הציבורי שהתעורר בארצות השונות על דמותה של מדינת הלאום העצמאית, יכלו נשים עכשיו לתבוע תפקידים חדשים שישרתו את המולדת ולהפגין להציג את שיפור מעמדן כאמצעי לקידום האומה. התארגנותן לצורכי המאבק הלאומי והניסיון שצברו במאבק, במאבק הזה אף היוו לעיתים שלב מכין בהתארגנות הפמיניסטית. עכשיו במאמץ לבניית מדינות הלאום אנחנו עדים שמנהיגי המדינות החדשות, בעיקר במקרה הטורקי והאיראני, הם מבקשים לגייס את הגורם הנשי, הם פותחים אפשרויות חדשות בפני נשים באמצעות הרפורמות שהם עורכים, אבל מצד שני הם סוגרים בפניהם אפשרויות אחרות, כאשר הם לוקחים את תנועות הנשים תחת חסותם ומעצבים אותם כרצונם. כאשר אנחנו מדברים על, חברות, על החברות בתנועות הנשים בין מלחמות העולם, אנחנו מדברים לרוב על נשים עירוניות, בנות המעמדות הגבוהים, בהם מוסלמיות, נוצריות ויהודיות. הן לא מבקשות לקרוא תגר על הסדר המעמדי הקיים, אבל הן בכל אופן עושות רפורמות שמבקשות לקדם נשים ממעמדות נמוכים יותר. הם פועלים למען אותן נשים, אבל הם לא מבקשים לצרף אותן לארגונים שלהם כחברות. ואכן לא פעם בנות התקופה מרגישות את עצמן מודרות מהארגונים האלה על רקע מעמדי, על רקע פוליטי וגם על רקע דתי. אני אצביע בדברים שלי על שלושה כיוונים שונים אליהם פנו תנועות הנשים לאחר מלחמת העולם הראשונה. הכיוון המצרי של תנועת נשים שבהתחלה פועלת למען המאבק הלאומי. אבל בהמשך ממשיכה למאבק פמיניסטי, ואנחנו נבין בדיוק מדוע. הכיוון הטורקי של תנועת נשים המולאמת על ידי המדינה, ובו בזמן שהמדינה מקדמת את זכויות הנשים, היא למעשה שוללת מתנועת הנשים את עצמאותה. והכיוון הפלס... הפלסטיני של תנועת נשים העוסקת בעיקר במאבק הלאומי, כאשר העיסוק בזכויות הנשים נדחה לעתיד הרחוק או נדחה מזמן לזמן. נתחיל עם הכיוון המצרי. בין שתי מלחמות העולם אנחנו עדים במצרים להתארגנות נשים שבהתחלה מתמקדת במאבק לאומי, ועם השגת העצמאות החלקית אנו עדים להתגברות הפעילות הפמיניסטית. המאבק הלאומי במצרים בין השנים 1919 עד 1922 מאפשר לנשים מצריות להראות את מחויבותן למטרה הלאומית המשותפת ובו בזמן באמת להתארגן ולהניח את הבסיס לפעולה רחבה למען זכויותיהן. נשים מכל שכבות החברה לוקחות חלק בהפגנות ובפעולות המחאה של התקופה הזאת אבל לבנות המעמדות הגבוהים ובעיקר לנשותיהם של המנהיגים הלאומיים נודע תפקיד מיוחד. הנשים האלה מארגנות הפגנות עצמאיות, הפגנות של נשים, הן שולחות מכתבי מחאה לגורמים שונים, הן מבקרות את פצועי ההתנגשויות עם הבריטים ותומכות במשפחות ההרוגים. בנוסף על כך, הן מהוות חוליה מקשרת בין המנהיגים הגולים למנהיגים שנשארים במצרים. למשל, ספיה זרלול, אשתו של סעד זרלול, שזכתה לפופולריות רבה וכונתה אם המצרים, מקשרת לא פעם בין המנהיג הגולה לעם ולמנהיגי ול הוואפט. הודה שעראוי, אשתו של עלי שעראוי, מספרת ביומנה כיצד הכין אותה בעלה לרגע שגם הוא יוגלה והיא תצטרך אה, לתפוס את מקומו. פעילותן של נשים אלה ונשים אחרות לא התמצ... הסתכמה בכך. בכינוס שנערך בינואר 1920, הן מקימות, כאלף נשים מצריות, מקימות את הוועדה המרכזית של נשות הוואפט, והודה שעראווי נבחרת לעמוד בראשן. הוועדה שוב שולחת מכתבים לבריטים במחאה על הגליית המנהיגים, היא עורכת כינוסי מחאה. בה היא קוראת לסיים את המשטר הצבאי ואת הפרוטקטורט הבריטי. היא מכריזה על חרם כלכלי, על סחורות ועל בעלי מקצוע בריטים, וקראה למצרים לקנות סחורות מצריות ולהפקיד כספים בבנק המצרי שזה עתה קם. ראשי הוואפט מברכים את הנשים על הפעילות הזאת. יותר מזה, בשיחותיהם וביומניהם, הם מציינים שהם... ישלבו את הנשים במצרים העצמאית החדשה. ומסרים ברוח הזאת גם מקבלות הנשים עצמן. ובאמת, כאשר אה, העצמאות החלקית אה, ניתנת מצד בריטניה, וזרלול חוזר למצרים, דומה היה שאכן נשים עומדות לקבל את זכויותיהם, שכן החוקה המצרית קובעת שנשים וגברים ייהנו מזכויות שוות. אבל מעט לאחר מכן מתפרסם חוק הבחירות שנותן את זכות הבחירה לגברים בלבד. ופה יש לנו אכזבה רבה מאוד מצד משתתפות המאבק הלאומי והן נעמדות בשערי הפרלמנט ביום פתיחתו ומפגינות כנגד המוזמנים, שהן לא נמצאות ביניהם, אלא כנשותיהם של הנבחרים. הודא שעראוי מבטאת את האכזבה שלה מההתפתחות הזאת, ומצביעה על הדרך שבה נשים, אליה פנו נשים רבות בזמן הזה. ואכן, ב-1923 ו-1924 אנחנו רואים נקודת מפנה בפעילות הנשים במצרים. ב-1924 הודה שעראוי מתפטרת מהוועדה המרכזית של נשות הוואפט ומפנה את המרץ שלה להתאחדות הפמיניסטית המצרית שקמה ב-1923. אחד הצעדים הראשונים שהודה שעראוי עושה עם קבלת תפקיד זה הוא הסרת כיסוי הפנים. כשאנחנו אומרים הסרת הרעלה, אין הכוונה... גם מבחינת נשים, נשים כמו הודה שעראוי, להסיר את כיסוי הראש, אלא הסרת כיסוי הפנים, שהיה אחד המאפיינים של נשות המעמדות הגבוהים, כן? הנשים שעבדו בשדה לא לבשו כיסוי פנים. היא והחברות שלה הציגו את כיסוי הפנים כמכשול לסדר החברתי, שמונע מנשים להשתתף בחיים הציבוריים. אבל... גילוי הפנים לא היה אחד המטרות המרכזיות של ההתאחדות, הן פעלו לתיקוני חוקי המעמד האישי, העלאת גיל הנישואים, הטלת סייגים על פוליגמיה וגירושים וכדומה, הן פעלו למען קידום השכלת נשים, הרחבת שירותים סוציאליים ונאבקו גם למען קבלת זכויות פוליטיות לנשים ושינוי חוק הבחירות. כאשר הם הציגו את המטרות שלהם בפני הציבור, הם טענו שהן באות לא לקדם את הנשים, אלא לקדם את האומה כולה. הם אמרו כי נשים הן מחצית האומה, וההיסטוריה כבר הוכיחה כי התקדמות הנשים מובילה להתקדמות האומה. זה טיעון שמלווה אותנו, אני חושבת, עד שנות התשעים של המאה העשרים, ואולי גם אחרי זה. מאמציהן, סליחה, את המאבק שלהם לתיקון חוקי המשפחה הן מלוות בטיעון שאומה חזקה ומלוכדת זקוקה למשפחה חזקה ומאוחדת. המאמצים שלהם בתחומים שציינתי נוכלים, זוכים להישגים מסוימים, אבל בתחום של זכויות פוליטיות שעליו נאבקה הודה שערעוי כל חייה, הן לא רואות את פירות מאבקן. נשים מקבלות זכויות פוליטיות במצרים רק ב-56, והודה שערעוי נפטרה כבר ב-1947. ואכן עם סיום מלחמת העולם השנייה, לאחר מותה של הודה שעראוי, נפתח שלב חדש בהיסטוריה של תנועת הנשים במצרים, ודור חדש של אקטיביסטיות מתחיל עכשיו את פעילותו, אלה נשים מבנות המעמד הבינוני, שתופסות את מקומו של הדור הישן. הכיוון אליו פונה תנועה, תנועת הנשים הטורקית שונה לחלוטין. בטורקיה אנחנו עדים לדפוס שמכונה פמיניזם של המדינה, כאשר נשים, תנועת הנשים מולאמת על ידי המדינה, אני חושבת שהשם נעמת פה ייתן את הכיוון הנכון, המדינה מלאימה את תנועת הנשים, מקדמת את ענייניה, אבל גם שוללת מהתנועה את היכולת להוביל את המאבק למען זכויותיה. תנועת הנשים שלפני מלחמת העולם הראשונה, במרכז העות'מאני, הייתה מורכבת ממגוון של ארגוני נשים ששיקפו מגוון של רעיונות בנוגע לתפקידי הנשים בחברה. הארגונים האלו היו בעיקר פילנטרופים, אבל היו בהם גם כאלה שהיו מחויבים לזכויות הנשים. בין שתי מלחמות העולם, הארגון העיקרי וכמעט היחיד הוא התאחדות הנשים הטורקית. שהוקמה על ידי, הוקמה, נתמכה על ידי מוסטפא כמאל. ואכן קורותיה של תנועות, קורותיה של תנועת הנשים בטורקיה שלאחר מלחמת העולם הראשונה קשורים קשר הדוק לשלטונו של מוסטפא כמאל המייסד והנשיא הראשון של הרפובליקה הטורקית. אטאטורק נקט במספר צעדים לקידום מעמד הנשים כחלק מפרויקט רחב יותר של בניית המדינה הטורקית. שחרור האישה היה מרכיב חשוב במדיניות החילון שלו ובמאבק שלו נגד השרידים התיאוקרטים של המדינה העות'מאנית. קידום מעמד האישה נועד לקדם את הרעיונות של האזרחות, הקדמה, התרבות, כפי שהוא הבין אותם. למשל, הוא ראה בעטיית הרעלה נוהג בלתי ראוי לאומה תרבותית ומגבלה לנשים, ולכן כחלק מהמתקפה שלו על הלבוש המסורתי הוא עודד נשים להסיר אותה, שלא כמו השאב באיראן, שדרש וציווה על נשים להוריד את הרעלה, אטאטורק רק דחק בהם לעשות את זה. מוסטפא כמאל גם עודד את השכלת הנשים, ואכן בתקופתו חלה התקדמות ניכרת בתחום הזה. מה שמעניין שבאמצעות אימוץ הכתב הלטיני, שהוא הורה עליו ב-1928. המאמצים לחנך או לצמצם את האנאלפביתיות בקרב נשים נטרמו מאוד. החלו לנו בתי ספר, קמו בתי ספר לצמצום האנאלפביתיות, כאשר הנתונים הרשמיים טוענים שמתוך מיליון התלמידים שהצטרפו ל... בתי ספר החדשים למבוגרים, יותר ממחצית היו נשים. בתחום דיני המשפחה והמעמד האישי, מוסטפא כמאל עשה צעד, גם כן צעד מרחיק לכת, כשהוא החליף את החוק האסלאמי, שעליו התבססה הפסיקה בתחום הזה עד אז, בחוק האזרחי, החוק השוויצרי, שהותאם לצרכי טורקיה. החוק החדש ביטל את הפוליגמיה, קבע את גיל המינימום לנישואים, הוא ראה נשים שוות לגברים בירושה ובמתן עדות, אפשר להם ליזום גירושים ולבחור את בני זוגן והפך את הנישואים לאזרחיים. בנוסף על כל אלה, בשנות ה-30, קיבלו נשות טורקיה את זכויותיהן הפוליטיות ובדצמבר 1934, הרבה לפני נשים בכמה וכמה מדינות אירופה, הן השתתפו בבחירות הכלליות. הרפורמות של אטה טורק זכו לתמיכה בקרב רבות מנשות התקופה, בנות המעמדות הגבוהים, עם זאת היסטוריונים ובעיקר היסטוריוניות טורקיות של התקופה המודרנית, הצביעו על כך שרפורמות אלו למעשה נועדו לו, לסייע לו לקדם מטרות פוליטיות. עוד נטען כי הרפורמות שלו לא נועדו לשחרר את הנשים, אלא להחליף את המשטר הפטריארכלי האסלאמי במשטר פטריארכלי חילוני ומערבי. הטענה הזאת היא בין השאר הסתמכה על הניתוח של הנאומים של קמאל, בהם הוצגה האימהות כמשימתן החשובה ביותר של הנשים, והשכלת הנשים הוצגה כאמצעי לשיפור תפקודן כראיות ואימהות. החוק האזרחי שהסדיר את ענייני המעמד האישי, כך נטען, בכלל שמר על חלוקת התפקידים ומאזן הכוחות המסורתית בין המינים. הוא ראה בגבר כראש המשפחה, נתן את, בידיו את הזכות לקבוע היכן תתגורר המשפחה ואת הזכות להתנגד ליציאת אשתו לעבודה, וגם ראה בו אחראית לפרנסת המשפחה ובה אחראית לטיפול בבית. טענה נוספת שהופנתה כנגד צעדיו של אטאטור קשורה להתפתחות תנועת הנשים בטורקיה וזאת נקודה חשובה. אטאטור, כך נטען, הוציא את היוזמה מידי הנשים עצמן ומנע את קיומה של תנועת נשים אוטונומית. אנחנו אמרנו כבר שהתאחדות הנשים הטורקית הייתה למעשה הארגון הנשים העיקרי שפעל באותה תקופה. אבל גם ידוע שאטה טורק באותה תקופה הכשיל מספר ניסיונות של נשים להיות מעורבות יותר בפוליטיקה. ב-1923 הוא לא התיר לנשים להקים מפלגת נשים. הוא דחה את בקשתה של התאחדות הנשים להציג מועמדות לבחירות של 1927, וכאשר סוף סוף נכנסו נשים לפרלמנט ב-1934, היה זה הוא שבחר מי יהיו הנשים שייכנסו לפרלמנט. לבסוף הוא גם פירק תנועת הנשים שהוא עצמו, את, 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 את ארגון הנשים שהוא בעצמו תמך, תמך וקידם. הטיעון שלו, או של נשים מטעמו, היה ששחרור הנשים כבר הגיע, זה, זה טיעון שאנחנו מכירים מההיסטוריה שלנו, ששחרור הנשים כבר הגיע ואין צורך בתנועת נשים שתקדם אה, אה, אותו. אבל לדברי חוקרים אחרים, העמדה העצמאית שהצ... שהביעה ההתאחדות באחת מהוועידות הבינלאומיות שתמכה במאמצי השלום בשעה שהעולם התארגן למלחמה, היא זאת שלמעשה דחפה את אטאטורק לפרק את התאחדות הנשים. מותו ב-1938 לא הביא להתפתחותה של תנועת נשים חזקה ועצמאית בטורקיה, ויש הטוענים שהסיבה לכך הייתה שנשים רבות אכן קיבלו את הטיעון שנשים בטורקיה אינן זקוקות למאבק למען זכויותיהן, כי שחרור האישה אכן הושג. כן, אנחנו לא נספיק לומר בדברים על תנועת הנשים הפלסטינית, תמיד כדאי שיהיה לכם מה לקרוא במאמר שתורגם לערבית, שנמצא גם בעברית כמובן. אבל בנסיבות שיצרו השלטון הבריטי והתנועה הציונית מבחינת תנועת הנשים הפלסטינית עלה המאבק הלאומי לראש סדר היום של ארגוני הנשים והעיסוק בעניינים פמיניסטיים נדחה לשלב מאוחר יותר. מספר נקודות ציון צריך לומר שכבר ב-1920. ובשנים הראשונות, או במחצית הראשונה של שנות ה-20, אנחנו מתחילים לראות התארגנות של נשים שיוצאת כנגד הבריטים והתנועה הציונית. אני אציין מעט פעילויות, כמו גיוס תרומות לרכישת נשק וסיוע למאבק הלאומי, תרומות לממן משלחות הסברה לאומיות בארצות שונות. ב-1929 יש לנו נקודה חשובה, נקודת ציון חשובה של התארגנות הנשים בוועד הפועל הערבי של הנשים, שהיה מקבילה לוועד הפועל של הגברים. ועידת הנשים שהם ערכו קראה לבטל את הצהרת בלפור ולתמוך במוסדות הערבים הלאומיים, בכלכלה הלאומית ובכל ההחלטות של הוועד. משלחת מהנשים האלה, נפגשה עם הנציב העליון כדי להביע מחאה על הצהרת בלפור, ההגירה היהודית, הנשים הקיבוציים ועל היחסה של המשטרה לאסירים הערביים. ויש לנו תמונה מאוד מפורסמת שהצטערתי שלא הבאתי לפה, של <עוד> אותם נשים בסוף הוועידה הזאת יוצאות עם המכוניות שלהם ויש לנו את זה אני חושבת במזרח התיכון בין מלחמות עולם את התמונה של הנשים יוצאות במכוניות שלהם להפגין ברחובות ירושלים. אנחנו עוד לא נציין ולא נרחיב יותר מדי על אפריל 1933 ועל ביקורו של אלנבי ועל המאבק המשותף נוצרי מוסלמי הלאומי יש לנו לא מעט עדויות מתקופת המרד על מעורבותן של נשים גם כפריות וגם עירוניות והדבר מזכיר לנו את המעורבות בעיראק ואת המעורבות במצרים של נשים במאבקים הלאומיים. עכשיו שוב בשעה שהמקורות והמחקרים מצביעים על קיומה של פעילות פילנטרופית במסגרת ארגוני הנשים הפלסטינים רובם מדגישים שהעובדה שפעילותן של נשים למען קידום מעמדה בתקופה הזאת, רובם מצביעים על פעילות מעטה, וההסבר הוא לא מפתיע לכך, רוב ההיסטוריונים טוענים כי נשים פלסטיניות שהיו עסוקות במאבק למען למען, למען המאבק הלאומי לא רצו להיכנס לקונפליקט עם הגברים שעימם חלקו את האידיאלים לאומיים ומאבק משותף. אז אלה למעשה שלושת הכיוונים, שלושה כיוונים עיקריים שאליהם פנו תנועות הנשים בין מלחמות העולם. המעניין הוא שהכיוון שאליו פנתה התנועה המצרית מזכיר מאוד את הכיוון שאליו פנו התנועה, תנועת הנשים עיראק ובסוריה. ולעומת זה, המקרה הטורקי מזכיר מאוד את, הטורק... את המקרה האיראני. מה שצריך להגיד זה שלאחר מלחמת העולם השנייה, הדגם המוביל, הדפוס המוביל, הוא דווקא הפמיניזם של המדינה, סטייל את הטורק, ולא כיוונים אחרים. אז תודה רבה לכם.